בזמן הזה. רק תיזהרי שהנרות לא יפלו. אל תדאג אלחנה, נדבקתי אותם חזק במקום. אני מפחד מדברים כאלה, רק שלא תהיה כאן שריפה. אלחנה, נו, מה כבר יכול לקרות? אנחנו כאן, באולפן, יש לנו צוות שלם של אנשים, שום דבר לא יכול לקרות. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. והערב אנחנו בתוכנית תחקיר מיוחדת לחנוכה. חג החנוכה משכיח מאיתנו ששמחתו של האחד היא אסונו של האחר. הערב נבדוק האם באמת סיפרו לנו את העובדות במלואן, והאם במהלך הכיבוש המכונה במיתוסים שלנו מרד המכבים, לא בוצעו פשעי מלחמה. וירוס אקליפטוס היה היווני תמים שמצא את עצמו לפתע בלב הקרב. קורבן חף מפשע של הנסיבות. ערב טוב, וירוס. חלון מסקיף לים התיכון. וירוס. ואולי... שלום, שלום. שיהיה רק שלום וצדק. וירוס, השנה היא 164 לפני הספירה, שעת בין 40, הכל נראה רגיל, ואז חייך מקבלים תפנית חדה וקשה. כן, אני הייתי בבית המקדשוס, על הר הבית שלנו, עם הילדים הקטנים שלי, וכתפנו זיתים, כמו שעשו אבא שלי וסבא שלי. יש עצי זית בתוך בית המקדש? תמשיך, וירוס. ואז פתאום הגיעו אנשים שצעקו עלינו בשפה זרה, הרביצו לנו, אימו עלינו, הכריחו אותנו לעזוב, זה היה נורא, אנחנו ירדנו משם, עצובים, בוכים, שרנו את השיר שלנו. מונו, מונו, כל החיים שלי הם מונו, מונו. אבל אתה, שגדלת על ערכים של סובלנות והכנסת אורחים, לא כעסת. חס ושלום. קצת צעקתי עליהם בחזרה, אולי קצת ניסיתי לספוך עליהם שמן רותח, לשרוף אותם, ואז קצת אולי להרוג אותם וקצת לקפוץ על הגופות שלהם, אבל הכל ברוח טובה. אבל הם לא נתנו לי. מקומם. אמרתי להם ככה במילים האלה, אמרתי, מה עשינו לכם? אנחנו נמצאים פה כבר 200 שנה, הסבא של הסבא שלה עם אמא שלי הגיעה לפה עם אלכסנדר מוקדון, אין לכם לב. איך הגיבו הילדים שלך? זה הכי כואב. לראות את הילדים נקראים מהבית שלהם. תראו, הנה תמונות של המשפחה שלי. וואו, איזה מתוקים. אלה הילדים שלך? כן, זה קנוסוס הקטן, זה פפירוס, וזאת אלגזירה על תינוקת. וואו, אני מתה, איזה מתוקה. ומי זה מאחורה עם הקסדה והשערות על החזה? זאת אשתי שתחיה, זיכרונה לברכה. אוי. מתה מצער, מצערוס. על זה שעזבנו את הבית. עד היום היא בוכה כל יום. יש לי שאלה. רגע, אתה עם השאלות שלך אל חנן. וירוס, אנחנו חייבים לעבור לכמה מבזקים. מיד נחזור לתחקיר שלנו. רונית, את בסדר? כן, תמשיך. כאמור, כמה ידיעות. אהוד ברק ואשתו נילי פריאל העסיקו שלא כחוק עובדת זרה. שר הביטחון אמר להגנתו, הייתי חייב להביא אותה לארץ אחרי שהיא עשתה עבודה כל כך טובה בסוויטה בפריז. מטה המאבק של האופנוענים הכריז שעשרות אלפים מחבריו התפקדו לליכוד על מנת שיוכלו להשפיע. דובר המטה אמר, חיפשנו מפלגה שבראשה יעמוד מישהו כמונו שאוהב לזגזג במהירות ולקחת סיכונים בלי לחשוב על התוצאה. תושבי נצרת עילית השמיעו בקולי קולות שירים של שלמה ארצי כי פעולת תגמול נגד המואזין המטריד את מנוחתם בכל בוקר. המואזין מסר בתגובה, תודה, זה עדיף על לשלם 200 שקלים לשורה האחרונה בקיסריה. אנו חוזרים כעת אל האורח שלנו, הפליט היווני וירוס אקליפטוס. אז זהו, מה שרציתי לשאול זה... כן, אלחנן, מה רצית לשאול? תסתכלי על התמונה. למה הם... למה מה? מה לא בסדר? למה יש להם כידונים? זה בשביל לקטוף זיתים. עם הכידון אתה יכול להגיע לענפים שלמעלה. בעיקר ילדים קטנים, מסכנים, איך יגיעו? למה חשבת שזה מיועד? כלום, סתם שאלתי. מאז שגרסו אותנו, הילדים לא יכולים לישון בלילה. חולמים על הבית שלהם שם בבית המקדש, על
על הזיתים שאבא של סבא שלה עם אמא שלי נטה שם בידיים שלו, ושר מונו, מונו, כל החיים שלי, מונו, מונו. ואנחנו חוגקים. רונית, אני חושב שאלה חיילים. מי? הבחור הזה והאחרים בתמונה, אלה חיילים חמושים. אתה מאמין למכונת התעמולה של המכבים, אלחנן? אה? מאמין לאנשים פרימיטיביים שעבור רעיון ארטילאי באו להרוס את כל מה שהיוונים בנו במשך מאות שנים. את הפסלים היפים, את המבנים, את התרבות. שטפו לך את המוח. תסתכל עליו, המסכן הזה נראה לך חייל. אולי אני באמת קצת מושפע ממה שאומרים עליהם. וירוס, אני מבינה שלמרות הכל, אתם מוכנים לשלום עם המכבים? אנחנו תמיד רצינו רק שלום, אבל בתנאי שיחזירו לנו את ירושלים, העיר הקדושה ליוונים. דרישה סבירה בהחלט. ותפנו את היהודים מיפו, גזר, בית שאן ויריחו. אני לא רואה שום סיבה שלא נסכים. אחרי הכל, אנחנו גירשנו אתכם משם בכוח הזרוע. וגם ממודיעין. אוקיי, עד כאן. כי זה מקום שחשוב מאוד לעם היהודי? לא, כי במודיעין אני גרה. חבר הכנסת טלב אלסאנע הביע את תמיכתו בהקפאת הבנייה ואמר, המתנחלים הם פרזיטים שמצפצפים על החוק. אלסאנע הוסיף, יש לי עוד הרבה מה להגיד בנושא, אבל עליי להגיע למזרח ירושלים ולהרביץ לפקחים שהביאו צו הריסה לבית של קרובים שלי. ונסיים בידיעה משמחת. ראש הממשלה נתניהו תומך בחוק שיביא למשאל עם את אפשרות הנסיגה מרמת הגולן במסגרת הסכם שלום. נתניהו הוסיף, לשמאל אין מה לסמוח, התנינו זאת בעיקרון ההדדיות ובכך שגם הסורים יביאו את הנסיגה שלנו מרמת הגולן למשאל עם. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסו פנים. עיתונות אמיצה. נלי, נלי, נלי דקיק, בחנוכה נרי ידליק, בחנוכה